Thank you. Thank you. ג'ימי, למה אף פעם אתה לא מביא את חנה? Thank you. Thank you. ג'ימי, איזה שיר אתה תשיר לנו היום? היום אנחנו נשיר שירי סוכות. ונפתח בשיר מדלס. שיר לסו אלן. סואל, סואלן, הסואה, נהדרת, מתוקה, ג'י ג'י ג'י, אר אר אר, לא רק מחכה. סואתי, הסואה, את שפתיה מניעה, היא היא היא, רק רק רק, שחקנית גרועה. ונמשיך בשיר פטיש מסמר. פטיש מסמר, ניקח מהר רצפה לשבור, פתם למכור, בעלתה, בבעלתה, נחבי ירוק, כמה מהתוק. פטיש מסמר, ניקח מהר נשבור, בעוד תוכנית חיסכון, נקנה תמוד, נמכור עמוד, נזכור בעז, ונתאשפז.